שלך הפוך. צריך לעשות נגטיב. מי עוזר לי מהצד השני, חבר'ה? הנרות? איפה החבילה? תביאי לי, אני אעשה. אני רוצה את האחרון. אני את האחרון. שם יש עוד מלא לידי. וואו. תראי מה זה? תסתדר שם. רגע, תני לי רגע. אמא, למה את זה אנחנו לא יכולים להחזיק ככה? תכבד האצבעות שלך. זה כל המטרה שלה. לא. זה ולא חיש. בוא נקרב את זה. תנסה תגפרו ככה, אם אתה הופך זה מהר מאוד מגיע לאצבע. בכל מיני קסאים. אני יודעת. תגפרו, שהאש כלפי מעלה. אמא, זה נוזל. אמא, בשביל מה קנית את זה? זה הקישוט של העוגה. אמא, תסתכלי, זה רגע. מוכנים? נועם, אתה מוכן לצלם? אני מצלם לוידאו, אני מצלם. רגע, קודם כל תחברו. 1, 2, היא עושה. תעזור לה. זהו. כל הכבוד. 8, מי בן 37 אתם יודעים? וואו. תיזהרי על האצבע שלך. סבתא מות על בת 37. איזה יופי. יואו, מתי זה נדלק לנו? חשבתי. יאללה, מי הולך ל-11? מי מדליק את ה-11? אני! יאללה. וייגה. תדליק את השנתיים. אני תחת פעם. עד שזה נדלק. אמא בקצה, אם זה לא בקצה זה לא נדלק. את ספרת לי? ו-11. שנתיים! דווקא הזיגוק שלי לא דולק. מי זה שלך? הוא כבר נדלק, הוא כבר גמר. אם אני יכולה להחזיק את זה פה. תיזהרי. לא, אם אני רוצה את הזיקוק הזה ששם. תביא לי את הגפורים. ניצה, פלוצ'י. אני דוחף לך. אם אני רוצה את